כשאדם בן 101 סיפר את סיפור חייו למתנדבת של יד שרה, היא עשתה לילות כימים בכדי להשלים את המלאכה ולהביא אליו את הספר המודפס. יום לאחר הגשתו הוא נפטר כשהספר חבוק בזרועותיו. זהו רק אחד מתוך סיפורי חיים מרגשים של קשישים וניצולי שואה שאותם מתעדים המתנדבים והמתנדבות שלנו. המערך המשפטי מסתייע בעורכי דין מתנדבים המעניקים מענה מקצועי בנושאי ממון, ביטחון, בריאות, ביטוחים ומניעת התעללות. הם מלווים יד ביד את הקשישים והנצרכים אל מול המערכת הבירוקרטית. ביד לתומך אנו מספקים כתף מחבקת ותומכת לבני המשפחות של החולים. בעזרת קבוצות תמיכה וטיפולים פרטניים אנו דואגים גם לרווחת החולים, ובה בעת תורמים לאיתנות המשפחות שסועדות אותם. וכשבני המשפחה צריכים להישאר בקרבת המאושפזים בבתי החולים, הם מוזמנים ללון ביחידות האירוח המשמשים להם כבית חם וכמקום לנוח ולאגור כוחות בין טיפול לטיפול.